דברים כאילו שהוא מנהל ופותח, מועדונים ודברים וכל בתחום ה... היו לי כמה ילדים שהייתה לי התמודדות קשה, במובן זה שלא היה שיתוף פעולה של הבית. כמו? אז אותו אני זוכרת. כן. לא, כי בסך הכל באמת היה שיתוף פעולה כזה. אני זוכרת שבמובן זה אולי הייתי מפונקת, או זה מתאים לתקופה, או באמת שזה אופייני היה לכיתה הזאת שהיו... הייתם, תראה, כל ילד שאתה מדבר עליו, תראה. הם הפכו לאנשים טובים, תורמים, עושים. אין אחד שכאילו מתחת... אבל חשבת ככה גם אז? או כן, בהחלט. חשבת עלינו שאנחנו כיתה איכותית? ראית פוטנציאל? אני לא יודעת אם ראיתי את הפוטנציאל כמו שראיתי מאיפה צמחו, כי לא סתם אומרים שהבית הוא בעצם ערש האדם, ערש בעין רייסים. כן. ובאמת היו כולם משפחות נהדרות. באמת היו משפחות איכותיות. גם משפחות שהיה קשה לחיות בהן, צמחו והפכו להיות אנשים? כן, אבל אני לא ידעתי את זה. את מה שעכשיו אתם סיפרתם לי, אני לא ידעתי. שתראה, תמיד יש איזשהו אחוז, אתה יודע, אומרים שבכל כיתה יש אחוזים, יש חלוקה לאחוזים לתלמידים מצטיינים, בינוניים גבוהים, בינוניים בינוני וחלשים. וכיתה שאין בה חלשים זה בעצם איזשהו פגם, כן? אז בעצם זה פגם כשאין חלשים וזה פגם כשאין מצטיינים. נכון. יש איזושהי חלוקה, ואותו דבר פה, אבל אני לא ידעתי על הילדים עם הבעיות. משהו, לא יכולתי לזהות. זה עשה לך משהו כאילו התקופה הזאת שלימדת אותנו, שהיית מחנכת בכלל, עשה לך איזה משהו שאת יכולה להגיד שהשפיע על החיים שלך אחרי זה? שלקחת איתך כאילו... משהו שלקחת איתך ששינה בך איזה משהו, שעשה אותך אחראית יותר או רצינית יותר או... בטוח, אני לא במודע. לא יודעת לעצמך, לא במודע? לא במודע. אבל אתה יודע, העובדה שפתאום החלטתי שזה לא מה שאני רוצה לעשות כל החיים, ושאני רוצה לתרום בסגנון אחר. ושהלכתי בכלל לתחום אחר של סיעוד יותר, של עבודה סוציאלית, של עבודה שיקומית. אז מה עשית אחרי שעזבת את מערכת החינוך בעצם? אני הייתי מורה שיקומית לעברים ולקויי... מאז. כן, זאת העמותה שעבדתי בה. אז זה גם היה בעצם הדרכה, אבל בסגנון אחר, וגם עם מבוגרים, ויותר בקטע של השיקום. עבודה עם יותר סיפוק? הרבה יותר. הרבה יותר. כן, היה... פה הייתה בעצם, היה חיבוק ענק מצד האנשים, מצד... לא הייתי צריכה ילדים, מן הסתם לא יודעים להגיד מילת הערכה. בטח שלא בגילאים האלה. אז היו הורים שידעו לתת את זה וידעו לומר את זה, את מילת הערכה. היו כאלה שפחות, שלא... שגם אם לא אומרים חושבים שהם בסדר. כן. ופה, בתחום האחר שלי, ידעתי לקבל בעצם את ה... הרגשתי בכל מקרה את הנתינה האינסופית ואת הערכה לכך, למה שהם קיבלו ממני. ואם היית רוצה להגיד איזה משהו לסיכום עכשיו, שאת מצולמת, מה היית מוסרת משהו לכולם כשהם יושבים ו... לא כל הזמן צילמתי, מדי פעם הפסקתי, וגם אחרי זה נערוך את זה, כי יש דברים שלא צריך ש... כן, נכון. מה את יכולה להגיד, מה את יכולה לספר על החוויה עצמה, לאנשים, בככה כמה מילים כלליות? כן, שבאמת, אם יש לי זיכרון טוב, זה באמת מהכיתה הזאת, מהמחזור הזה, באמת היה את הערכיות, היה לא זוכרת שהתמודדתי עם בעיות קשות, שוב, או מחוסר ידע שלא ידעתי, או מתוך זה שבאמת לא היה צורך, או שהייתה כימיה טובה עם הילדים. אני רק זוכרת שבאמת הייתי מאוד מאוד צעירה, ותמיד חשבתי, וואו, ההפרש כל כך קטן, אבל לא ידעתי עד כמה קטן. טעויות? היום אני... הרגשת שעשית טעויות בזמנו? דברים מסוימים שאת זוכרת שזה היה שיקול דעת מוטעה למשל?
מחוסר ידע או מחוסר... יכול להיות, אני צריכה לחשוב על זה. זה לא במודע, זה בדרך כלל לא דברים, גם שאתה יש מישהו שאת רוצה להתנצל בפניו? אני אשמח אם יגידו לי את זה, אבל אני לא זוכרת. אני בספק רב. כן, אני לא זוכרת. נראה לי יצאנו כולנו בסדר, אז כנראה שלא היה איזה טראומות רציניה. אני לא זוכרת, ושוב, זה מסוג הדברים שמדחיקים, שלא נוח לחיות איתם. אבל אני יכול להגיד לך שמכל מי שדיברתי וכל מי ששמע וראה את הסרטון שפרסמתי, כולם יש להם חוויות חיוביות. נכון? לגמרי. בלי יוצא מן הכלל, כולם פה אחד. כולם, פה אחד. וכולם שאלו כשהתחיל כל העניין הזה, איפה בתיה? איפה בתיה? את בתיה מצאת? את בתיה מצאת? אני שמחה, כי בסך הכל זאת הייתה המטרה. יש סיכוי שאחרי גם המפגש הזה אנחנו נרצה עוד להיפגש מדי פעם פה ושם. אז לדעתי יכול להיות נחמד אם תצטרפי. אני אשמח מאוד. כן? אני מאוד אשמח לראות את הקבוצה הזאת בוגרת, תורמת, בשלה.